ניצחון למשפחת גולדין. הממשלה תיתן הודעה מראש 72 שעות למשפחה ולבית המשפט על כל העברת גופת מחבל לקבורה. סגן מנהל מחלקת הבגצים בפרקליטות המדינה, עורך הדין אבי מיליקובסקי, מסר את תגובת המדינה לעתירה של משפחת הקצין החטוף בעזה, שדרשה מבית המשפט למנוע את השבת גופתו של המחבל עזיז אוויסאט. הנה מה שאמר צור גולדין. אם המדינה תיישם את החלטות הקבינט במלואן, היא תייצר לחץ אפקטיבי על חמאס שיוביל להשבת הבנים, ואנחנו כמשפחה לא נצטרך לעתור יותר לבגץ. ארז, כמי שמלווה את המשפחה, מה הצעדים הבאים במחאה שלהם? קודם כל המשפחה בשבועות האחרונים, גם מחר, באנדרטת החץ השחור, בואך הרצועת עזה, הפגנות החמאס, מתייצבת ואומרת את האמירה. האמירה היא נורא פשוטה. הומניטרי תמורת הומניטרי. זה נשמע מוזר, אבל כמו שזה, זה הכי פשוט בעולם. הדר ורון יכולים להיות הפתרון לרצועת עזה ולא הבעיה. מסע ומתן שלא צריך להתנהל בלתת ולקבל, אלא בתפגינו את הצד ההומניטרי ותקבלו חזרה. האבסורד בבגץ הזה הוא עצם ההגשה שלו. זאת אומרת, משפחת גולדין פונה לבגץ כדי שיגיד לממשלה ליישם את החלטות הממשלה. יש החלטת קבינט. מה שהשר ארדן עושה עכשיו, וצריך לשבח אותו על העניין הזה, הוא בעצם יישום חלקי של החלטת קבינט. ואם הממשלה תמשיך ותפעיל לחץ ממשי על החמאס, אנחנו נראה תוצאות בהקדם. תודה רבה.